שלום לכם חברים וחברות. עם פרוס יום הזיכרון הבינלאומי להנצחת קורבנות השואה ולציון יום שחרור אושוויץ בירקנאו, אני רוצה לספר לכם על אחד מכלי ההנצחה החשובים שאנו מעמידים לרשותכם, אתר האינטרנט שלנו, דורות ממוריאל ליין. זהו אתר ייחודי שנועד לשמש ארכיון לסיפורי העולם היהודי לפני השואה, בתקופת השואה ובתקופת החזרה לחיים של בני משפחותינו. האתר כולל את סיפוריהם של הנספים בשואה, של שורדי השואה שנפטרו במהלך השנים, ושל השורדים שחיים עמנו, וכן סיפורי גבורה של הלוחמים היהודיים והפרטיזנים. כמו כן כולל האתר מידע וסיפורים על הקהילות שמהם באו בני משפחותינו, ועל מחנות ההשמדה, הריכוז והעבודה השונים. פרק חשוב באתר הקצנו לנושא התקומה. מחנות העקורים, הבריחה, ההפלה ומחנות המעפילים בקפריסין. האתר שלנו קיבל את הסכמת המפקחת המחוזית הראשית להיסטוריה של משרד החינוך להעלאת עבודות של תלמידי תיכון בתאום איתה, שיהוו בסופו של דבר 30% מהציון של בחינת הבגרות בהיסטוריה. כתוצאה מכך, מעגל בתי הספר התיכוניים שמצטרפים לפעילות הולך וגדל. גם הפעילות הדיגיטלית שלנו חובקת עולם, ודפי הפייסבוק והטוויטר של אתר ההנצחה מגיעים לחשיפות של עשרות אלפי אנשים מדי יום מכל העולם הרחב. אני רוצה להזמין אתכם לנצל את העובדה שיש רק לנו אתר ייחודי כזה, ולפתוח דף משפחתי באתר, לעלות אליו את סיפורי משפחותיכם, מסמכים ותמונות, ואם תתקשו לעשות זאת בעצמכם, נמצא את הדרך לסייע לכם. היות וקשה לנו להתמודד עם היקף הפעילות, אנו מחפשים מתנדבים שיהיו נאמני הנצחה ויוכלו לקחת חלק בפעילות השוטפת בבתי הספר ובהחזקת האתר. כמו כן, להפעלת האתר ולהחזקתו היקרה, אנו זקוקים לתרומותיכם. אתם מוזמנים להיכנס לקישור המצורף לאתר המאובטח שלנו עבור תרומותיכם. כל סכום שתרצו לתרום יתקבל בברכה. אז אנא חברים ועמיתים יקרים, תלו חלק ביוזמה הברוכה שלנו וסייעו לנו לשמור על האתר הייחודי הזה ולפתח אותו עבורכם ולמען הדורות הבאים. תודה רבה לכם.